תושבי אשדוד והורים יקרים, בואו נשוחח קצת על הנושא של מדיניות ההפעלה של מערכת החינוך בתקופה הזו של המלחמה, וננסה לעשות סדר בדברים. זה קצת ארוך, אבל חשוב. אני מקווה שיש לכם את הסבלנות לצפות ולהקשיב לצדדים השונים של הסוגיה שמעסיקה כל כך רבים מתושבי העיר בעת הזו של המלחמה. מתחילת המלחמה אני משתף אתכם בכל מידע והחלטה שרלוונטיים לחיים שלנו בעיר, במיוחד בכל הנוגע לפעילות של מערכת החינוך. ובעיקר בגלל החיבור הישיר שלה כמעט לכל בית אב בעיר. למרות שבכל פרסום אני מביא בפניכם את ההנמקות להחלטות, אני רוצה לנצל את המתח האחרון שבו היו עימותים וגם נפלו רסיסים כבדים ומסכני חיים ברחבי העיר כדי להשיב בצורה מרוכזת על כל השאלות שמגיעות אליי בנושא של מערכת החינוך. אז ראשית, אני מבקש להקדים ולומר, כל החלטה שמתקבלת, היא מתקבלת בפורום הרחב של שולחן הערכת מצב, שמשתפים בו המנהלים הבכירים בעירייה, פיקוד העורף, הביטחון העירוני, המשטרה, כיבוי אש, מד"א, חלק מסגני ראש העיר ונבחרי העירייה שמצטרפים לדיונים, וכמובן יושב ראש ועד ההורים העירוני, מר מאיר פור, שמביא תמיד לשולחן הזה את ההלך רוח והעמדות השונות בקרב ההורים. בכל נושא מתקיים דיון מקצועי, מעמיק, רציני, שבסיומו, אחרי שמעתי את כל הדעות, אני מכריע ומקבל החלטה, כאשר אך ורק שלומם, ביטחונם וטובתם של הילדים ושל תושבי העיר עומדים לנגד עיניי. זה תפקידי כראש עיר וזאת חובתי כראש עיר. ובנושא החינוך במיוחד, אני גם בהחלט מודע לכל השיקולים בעד ונגד. מצד אחד המדיניות הלאומית, שרואה בהפעלת מערכת החינוך תנאי חשוב לפעילות הכלכלית במשק, כי היא מאפשרת להורים לילדים קטנים ללכת לעבודה באופן סדיר. ולכן גם הורים רבים תומכים בעמדה הזאת, הם רוצים כמה שיותר נורמליות, הם מעדיפים הפעלה מלאה של מערכת החינוך, אפילו עם הכי מוגן שיש. כשאין אפשרות לילדים שלהם להגיע למרחב המוגן במסגרת החינוכית שבה הם נמצאים תוך 45 שניות. אבל מצד שני, הורים רבים עם חשש לביטחון של הילדים שלהם, והם מעדיפים למידה בקפסולות, באופן שמבטיח מרחב מוגן לכל ילד וילדה תוך 45 שניות משמע אזעקה. ואני מבין בהחלט את שתי הגישות. לכן לפני כל החלטה אני מתעקש לראות אישית את כל הנתונים והמיפויים המלאים בנוגע למצב המיגון בכל מוסד חינוכי בעיר. בנוסף, אנחנו בוועד ההורים העירוני עורכים סקרים בקרב ההורים כדי לדעת את העמדות שלהם. ועם כל המידע הזה לפנינו מתקבלת ההחלטה, שהמטרה המרכזית בעיניי היא בראש ובראשונה שמירה על חיי הילדים. אבל גם עם כל מאמץ אפשרי שמערכת החינוך תפעל ובאופן הרחב ביותר. וזאת כדי לשמור על רצף תפקודי של המשק והכלכלה שחשובים כל כך לחוסן הלאומי, שחשובים לניצחון במערכה ארוכה במיוחד כמו מלחמת חרבות ברזל, שנמשכת כבר 1.5 חודשים, לא ברור מתי תסתיים, מעבר לכך גם שאין לנו מושג אם בתום המלחמה גם יוסל לחלוטין האיום הרקטי, אבל כאמור אנחנו לא מתפשרים על ביטחון הילדים ועל העיקרון של מרחב מוגן לכל ילדה וילד כאשר נמצאים במסגרת חינוכית, שתוך 45 שניות משמע אזעקה הם יכולים להיכנס פנימה ולהגן על החיים שלהם. על כך איני מוכן להתפשר. בסופו של דבר בהחלטות שלי השיקול של הצלת חיים גובר על כל שיקול אחר. כעת אני מבקש להסביר איך באשדוד עם מאמץ מיוחד אנחנו משיגים כמעט באופן מלא את שתי המטרות האלה. גם שומרים על חיי הילדים וגם מפעילים באופן מיטבי את מערכת החינוך. איך עושים את זה? הסיבה לכך היא שאשדוד בסך הכל התברכה במוסדות חינוך עם מצב מיגון טוב מאוד. גם בכלל ברחבי העיר אשדוד מצב המיגון הוא מצוין. אנחנו עיר עם 55% מבתי האב עם ממ"ד בתוך הבית. עוד קצת למעלה מ-30% עם מקלוט ברמה כלשהי. ורק 12% אין להם בכלל מיגון, מה שאנחנו קוראים הכי מוגן שיש. הודות לכך שהעיר היא עיר צעירה יחסית ונבנתה ברובה אחרי שנות ה-80 שנכנס לתוקף חוק הממ"דים. והמצב הזה של המיגון הטוב ברחבי העיר ומוסדות החינוך בפרט מאפשר לנו להפעיל את מערכת החינוך באופן הבא. א', שבוע למידה מלא בכל גני הילדים. שנית, ברוב המכריע מבתי הספר היסודיים מעל 90% אנחנו מצליחים לקיים 4 ימי למידה לכיתות א' עד ד',
שהם הגילאים החשובים ביותר להורים שצריכים ללכת לעבודה. ובנוסף יומיים לפחות של למידה פיזית לכיתות ה' ו', ושאר הימים הם לומדים בזום. נכון, זה לא מיטבי. גם אני הייתי רוצה שכולם, ללא יוצא מן הכלל, ילמדו 6 ימים מלאים, ובכל בתי הספר בעיר. אבל אז אין מקום לכולם בתוך הממ"דים, וחלקם יצטרכו פשוט להתכופף מתחת לחלונות, שזה עלול להיות מאוד מאוד מסוכן. מצב של הכי מוגן שיש, שאני לא מוכן לקבל אותו בשום אופן עבור ילדים צעירים שלא בשלים להתמודד עם כל ההשלכות של החרדה הנלווית להיעדר מיגון, קל וחומר לסכנת החיים הפוטנציאלית. ושלא לדבר על החרדה של ההורים בבית שיודעים שהילדים שלהם בבית הספר, בזמן שיש אזעקה, אין מרחב מוגן להיכנס אליו תוך 45 שניות. גם במעונות לגיל הרך, שמאוד קשה לקחת את הילדים הרכים והקטנים האלה ביחד ב-45 שניות לתוך המרחב המוגן, גם שם עשינו מאמצים והרחבנו את המענה בגמישות מרבית, אבל גם תוך הקפדה על הגעה למיגון תקני תוך 45 שניות. בנוסף, במאמצים שלנו לתת פתרונות עבור מוסדות חינוך שאין להם מספיק מרחבים מוגנים, אנחנו משתמשים בכל מוסדות העירייה שיש בהם מיגון, כמו מתנסים למשל. ולא פחות חשוב, למרות שמיגון של מוסדות חינוך הוא חד משמעית באחריות המדינה, קיבלתי החלטה לצאת למהלך רחב של רכישת קרוב ל100 מרחבים מוגנים ניידים, בעלות של מעל 40 מיליון שקלים, שיוצבו בשבועות הקרובים בגני ילדים ובתי ספר הישנים שאין בהם מיגון מספק. ביצענו מיפוי מדויק של מצב המיגון בכל המוסדות, והחל משבוע הבא אנחנו מתחילים להציב אותם. בכך אנחנו גם שומרים על חיי הילדים וגם מפעילים את מערכת החינוך באשדוד באופן רחב ומיטבי. אני בספק אם יש עוד עירייה שפעלה כמונו בנושא הזה. כן, לסיכום, כל מטחי הטילים שנורו לעבר אשדוד ועל המרכז בימים האחרונים מלמדים אותנו שיכולת השיגור והאיום הרקטי עדיין קיימים במלוא תפארתם ובעוצמה רבה. וכראש עיר מוטלת עליי האחריות המלאה והכבדה לנהוג באחריות מרבית, בזהירות ובשיקול דעת, ולשמור על חיי התושבים ובמיוחד על ילדי העיר. הכלכלה חשובה והשגרה חשובה, אבל חיי אדם הם מעל הכל. ובאשדוד יש לנו את הזכות וגם את האפשרות לאזן בין כל הצרכים, ביטחון וחיי אדם ושגרת מלחמה טובה עם רציפות תפקודית של המשק והכלכלה. האירועים האחרונים מוכיחים שאנחנו נוהגים נכון ונמשיך להיות שקולים ואחראים, בתקווה כמובן לימים של שקט, לשובם של חיילי צה"ל לשלום לבתיהם, החלמה לפצועים וחזרת כל החטופות והחטופים, ובהם עמית בוסקילה שלנו לביתם בריאים ושלמים. שבת שלום ומבורך ותודה רבה לכם.